אתם מכירים מישהו שחלה בסרטן? אולי איבדתם מישהו קרוב כתוצאה מהמחלה הזאת? אז מה אם אני אגיד לכם שהאקסוזומים, האקסוזומים עשויים להיות הפתרון לכך? כאשר גידול סרטני מתפתח, הוא מגיע לשלב בו הוא אינו יכול לגדול עוד במצב הקיים. בשלב הזה הוא עוד בגודל של מילימטר או שניים, ולא מהווה סיכון ממשי. עכשיו, כאן נכנס תהליך האנגיוגנזה בסרטן. בתהליך האנגיוגנזה בעצם נוצרת מעין רשת כלי דם מסועפת, שמתחברת מכלי הדם שלנו ישירות לגידול הסרטני, ומספקת לחומרי הזנה שמאפשרים לגידול להתפתח וליצור גורות. ובכך להגיע לשלב בו הוא באמת מסכן חיים ולא בטוח שניתן עוד לריפוי. ואת זה ייתכן שהאקסוזומים יכולים לפתור. עכשיו, רגע, מה זה אקסוזומים בכלל? אקסוזומים הם מיקרו חלקיקים שמופרשים ונקלטים כמעט מכל התאים בגוף שלנו, והם מלאים תפקיד מאוד חשוב בתקשורת הבין-תאית. הם בעצם מעבירים פקודות ומידע גנטי בין התאים בגוף. המחקר שלי עסק בתפקיד של אותם אקסוזומים שמופרשים מתאי סרטן קיבה על תהליך האנגיוגנזה הזה. תוצאות המחקר הראו שהאקסוזומים שנפלטים מסרטן הקיבה נספגים, מעודדים ומאיצים את תהליך האנגיוגנזה בסרטן בכלל התחומים. ובשורה התחתונה, התפקיד של האקסוזומים עשוי להיות מהותי להתפתחותן של אסטרטגיות חדשות לטיפול בסרטן ולהיות רלוונטי לעוד תהליכים וממצאים נוספים רבים. האקסוזומים הם העתיד שלנו בתחום הרפואת הסרטן ובתחום הרפואה בכלל.